בוקר טוב לכולם. נלמד היום בעזרת השם תיקוני זוהר. אנחנו נמצאים בהקדמה לתיקוני הזוהר בשיעור מספר 80 בעמוד צדי וו צדי זין. אנחנו נמצאים באות קוף סמך דלת ללמוד על השורוק. בשיעור הקודם למדנו על החיריק. מה דיברנו על החיריק? שהוא בחינת נצח. והוא מראה על בחינת ימין, בסוד נעימות בימינך נצח. למדנו שהחיריק הוא סוד הארת חוכמה, שנכללת בימין, שמאירה ממטה למעלה. כמו הנוגבה, שפניה למעלה, מצד התיקון. מכיוון שהיא לא יכולה לקבל, אלא ממטה למעלה, אז זה תיקון עבורה, כי בטבע הרגיל שלה, הלא מתוקן היא רוצה לקבל ממעלה למטה. אבל התיקון שלה, מכיוון שיש לה מסך, לאחר הצמצום, לקבל ממטה למעלה. אומר גם הנצח, הוא כדרך הנוקבה, מקבל ממטה למעלה. לא היה כתוב בשיעור הקודם, אבל אנחנו הוספנו, שניתן לומר שהחיריק, הוא הגורם למסך דיקה ואמצעי, בבחינת מלכות שעולה לבינה, מאפשרת לפתוח את נעילת המדרגה ולקבל בבחינת מפתחה, שזה נקרא מסך דחריק. הגענו לקוף סמך דלת, לדבר קצת על שורוק. בשורוק אנחנו נראה שתי הבחנות, קובוץ ושורוק, והוא קורא לזה או שלוש נקודות, כולנו מכירים, הם באות ככה באלכסון, או וו ונקודה בתוכו. נקרא גם מלאפום. אז נראה את קופסה מחדלת, ואומר כך. שורק, כך הוא קורא לו שורק, אי הוא חושבן עד וו. וחמש ניצוצות, חמשי. נון וב. אז איך הוא קורא לשורק? שין זה שלוש, רש זה שתיים, וקוף זה אחד. יחד זה שש. אז חשבון, האותיות, הוא שש. במספר קטן. היות והשין מנוקדת בשלוש נקודות, וכל נקודה נקרא ניצוץ, וזה נקרא כמו יוד, שסופרים אותה כעשר. ויש עוד שתי נקודות צרה ברש, יחד זה חמש נקודות. אז יחד הוא אומר, הם חמישין ועוד השש זה נון וב. יש תלת עטוון, שלוש האותיות. והתיבה עצמה, אז זה עוד ארבע. חמישים ושש ועוד ארבע, יחד שישים. וזה רומז לסוד הכתוב, סוד השם ליראיו. ובו כתוב גם, רנו ליעקב שמחה. רנו ליעקב שמחה. אמרנו שיש הבדל בין גילה לרינה. רינה זה מבחינת יעקב, יעקב ירנן. אברהם יגל, יצחק ירנן, יעקב. ובניו ינוחו בו. אז מצד יצחק באה הרינה ליעקב. בשמחה זה יותר שייך לאברהם. אז רנו ליעקב שמחה זה יותר מקרב אמצעי. משום שכל תשע נקודות מקומת חוכמה עליונה מתפשטת עד המלכות. וטעמים. הם מקומת כתר עד מלכות. אז חוכמה, הנקודות מחוכמה עד מלכות, והטעמים מכתר עד מלכות. ושורק, צדיק יסוד עולם, היינו, מלופים של ספירת יסוד. אתם רואים שכל פעם כתוב,
זה טיפה בצורה אחרת. מלאפום, פה קורא לזה מלופים. בו הוא סוד שורוק שני. היינו מלופום, מתוספת דבר, על חשבון שורוק. וג' נקודות שעולה למד דבר. ובתוספת הוו הזה שהוספנו לשורוק, לוו ונקודה, אז הוא עולה, כמו שאמרנו קודם, 56 ועוד 6, 36 ועוד 6, איך לקחנו 30? לא. פה אומר עולה מבית, למה? השורוק שני, בתוספת וו, חשבון שורוק וג' נקודות. כמה זה שורוק? אמרנו 6, וג' נקודות זה 36, שעולה למד וו. תוספת וו עולה מבית, כן. נפרש מעלות הסולם. נקודת שורוק של ג' נקודות של הקובוץ היא בחינת הוד שבזעיר אנפין. אמרת לי קודם שזה שורוק זה צדיק יסוד, אז הוא אומר, בשורוק אני רואה שני דברים. כשזה קובוץ, אז זה הוד שבזעיר אנפין. וכשזה שורוק עם וו, מלאפום, אז זה נקרא יסוד. אז אנחנו מבדילים, או הוד או יסוד. מה זה הוד? מבחינת מלכות של החסדים. כי למדנו שהחסדים הם מבחינת חסד, נבואה, תפארת, נצח, הוד. כנגד, כתר חוכמה בינה, זעיר אנפין ומלכות. יוצא שהבחינה החמישית של החסדים היא הוד, כנגד הבחינת מלכות. מביא את זה הרבה מאוד פעמים. לא רואה כל פעם. עוד פעם, טעם להסביר את זה. אבל אם זה לא מובן, כדאי לשאול. צריכים לזכור שכאשר אנחנו מדברים על החסדים, אז אנחנו רוצים לראות את ההבדל. למה לחסדים בכלל? כמו שאנחנו רואים פה, לחסדים קוראים בשמות חדשים. במקום כתר אנחנו קוראים לו חסד. למה לקרוא לו חסד? מכיוון שהוא קיבל שם חדש, כי יש לו חיסרון חדש. ולחוכמה קוראים גבורה ולבינה תפארת ולזעיר אנפין נצח ומלכות הוד. אז כרגע מה שהוא מדבר איתנו, זה על הבחינה הזאת, שהוד נקרא מלכות. וכל בחינה יש לה את הבחינה שכנגדה. לכן אומר לנו, הוד זה מלכות. בואו נרד בפנים. אז זה נקרא הוד שבזעיר אנפין, מבחינת מלכות של החסדים. כי חגעתם ככה. ונצח הוא זעיר אנפין שבחסדים, והוד הוא מלכות שבחסדים. ובמלכות הזאת, בהוד הזה נעשו ג' נקודות סיגול של זעיר אנפין, וג' נקודות זאת אחת זו בצורה אחת. זאת אומרת, בהתחלה הם היו סיגול, סיגול כזה, ואחר כך שתי נקודות ונקודה למטה, ואז הם הסתדרו בצורה של שלוש נקודות. להורות שאין זיווג בין ג' לקווים, כמו בסיגול. בסיגול יש ימין, שמאל ומכריע. וכאן בנוקווה, למה בנוקווה? כי זה מלכות של חסדים, אז זה נקראת נוקווה. חסר קו אמצעי. כמו שהיא בראש, כן היא בתוך, וכן היא בסוף. זאת אומרת, חסר לה קו אמצעי.
כמו שהיא בראש, כי אני בתוך. אז זאת אומרת, אין לה זיווג, אז גם בגוף אין לה זיווג. והנה ספירת עוד, שמלכות שבחסדים היא רגל השמאלית של הפרצוף. ובה נגמר קו השמאל. מי זה קו השמאל שהוא נגמר שם? של הקו השמאל יש את בינה, גבורה והוד. אז היא הרגל השמאלית, היא תחתית הרגל השמאלית. וישור של בית הספירות, יסוד ומלכות. שם בית כוללים. שאין בהם חידוש. כמו שראינו בציור שלנו. שיש את היסוד והמלכות, הם בית כוללים. כולל את החסדים הוא היסוד. כולל את הגבורות, זה המלכות. וההוד, הוא שולט עליהם. מהם הם, היסוד ומלכות נובעים מההוד. שהוא הספירה שמעליהם. כמובן שזה מבט אחד להסתכל על זה, יש עוד צורות מבט להסתכל על זה. בסוד קול וקלה. היסוד נקרא קול, מפני שכולל חמשת הספירות חגתנה, שאין לו ספירה מיוחדת משלו, אלא הוא כולל של כל הספירות. למדנו גם שמתי אפשר לעשות כולל, רק שהן ספירות שלמות. ומלכות נקראת קלה הכלולה מן הנעל. קיטי, הכלולה מן הנעל. היא בחינת הגבורות, ולכן נקראת קלה, קול עם הגבורות. ולכן נקרא קול וקלה, קול עם כף, כן? קול, הוא נקרא, היסוד נקרא קול, והיא נקראת קלה. בו הוא כותב הכלולה מן הנעל, אבל אפשר לומר גם שהיא קול עם ה. מי זה ה? חמש גבורות. ולכן תיקון ספירת הוד, בסוד הכתוב, סוד השם ליראיו. כמו תיקונה שלנו כבר להיר, מבטה למעלה. ואז מתגלה שורוק שני. אחרי ההוד, מה זה אז? אז הכוונה אחרי ההוד. לאחר ההוד שממנו יוצאים יסוד ומלכות. אז יוצא אחרי ההוד יסוד. מי הוא היסוד? אמר לנו למעלה שזה הוו ונקודה. שהוא מלופים הוא קורא לו פה, וו ונקודה. מלפים קוראים לו במקומות אחרים. והוא ספירת יסוד אמיר בהערת חוכמה, אל המלכות. יסוד, סופו של הפסוק, הוא בריתו להודיע. להודיע זה מלשון דעת, לתת את הדעת לאותו אדם. אם אני מודיע מודעה, מודעה זה לשון הערת חוכמה. מה? לא כתוב מלופים? אולי יש תיקון. כתוב אצלי מלופים בספרים הישנים. אולי יש לך הוצאה חדשה, זה טוב. אם תקנו את זה, זה טוב. צריך להיות מלפים. ככה כתוב מלפים. ככה צריך להיות. יופי. אז זה טוב, אז אני רואה ש... נראים פה אחד תלמידים שכתוב מלאפום. מלאפום ככה צריך להיות כתוב ולא מלופים. אני ממשיך. לכן מבאר. שורוק א' של ג' נקודות בסוד תיקון ספירת הוד. דיינו שלוש נקודות כאלה ספירת הוד. בג' קווים ומלכות. שבהוד המקבלת הערת ג' קווים. וזה אמרו שורוק, עברנו עמוד. יהיו חשבון עטבבר, אמרנו למוצא דיזיין. החשבון שלו, של האותיות הוא בר, היינו קו ימין שבהוד בסוד הערה של תיקון כלים שהם חשבון האותיות לבד. אז כאשר אנחנו עושים את חשבון האותיות, רק את חשבון האותיות, אז זה תיקון כלים. מה זה תיקון כלים? בדרך כלל זה השלמת כלים, או הערת כלים בקטנות.
אז זה נקרא חשבון האותיות לבד. אם אני... בדרך כלל חשבון האותיות זה מלכות. כי זה מה שעושה חשבון. למה זה עושה חשבון, המלכות? כי היא זו שמחלקת. אם אני רואה דבר ואני רוצה לחלק אותו למספרים, לראות כמה יש, אז צריך המלכות שתחלק את כל אחד ואחד. רק כמשל, כדוגמה, אם אני רואה מספר אנשים, אז האור שהוא המלכות, הוא מחלק את אחד מחברו למראית העין. ולכן אני מחלק, כמו שאני אקח למשל, מים. והמים, אני שם כוסות מים. ברגע ששמתי כוסות מים, אז הכוס שזה כנגד הכלי, המלכות, מחלקת את המים, זה מזה. אז אני יכול לספור כמה כוסות מים יש. אם כל המים היו גם ביחד, בתוך כלי אחד גדול, זה היה אותה כמות של מים. אבל הם לא היו מחולקים. מה מחלק אותם? איך אני יכול לספור כמה מים או כמה כוסות מים יש? על ידי כך שחילקתי אותם. לכן החשבון הוא כנגד המלכות. מלכות זה כלים. אז כשאנחנו עושים חשבון, גימטריה, אז זה תיקון כלים. כשאנחנו רואים תיקון כלים של האותיות לבד, חשבון האותיות לבד, אחר כך מדבר קו שמאל שבעוד, ואומר בחמש ניצוצות חמישין, אנון ו. מה זה ניצוצות? ניצוצות הכוונה היא נקודות. הנקודות המהירות הן נקראים ניצוצות. שהן רומזות להערת חוכמה שבשמאל. אז הערת חוכמה שבשמאל זה הנקודות. הנקודות, אנחנו קוראים להן ניצוצות. למה ניצוצות? מה זה ניצוץ? ניצוץ זה אור האב של הרשימה שנפל לכלים כדי לנענע אותם. למה צריך לנענע את הכלים? כי הם נמצאים במקום למטה מפרסה. ולכן צריך לנענע אותם. הנענוע שלהם בא על ידי הטעמים מלמעלה, שמאירים לאותם ניצוצות שנמצאים למטה. דהיינו אור הזך של הרשימה, שהוא אחראי לתגין שבאו מהטעמים, שהם מאירים מרחוק לניצוצות. אני מקווה שאני מדבר פה ומבינים מה אני אומר, כי מי שלמד חלק זין מבין מה שאני אומר. שלא למד חלק זין או את... דרוש הנקודים של הרי הקדוש, אז קשה אולי להבין מה אני אומר, אבל ככה באופן כללי לקבל זה. תלת עטוון, היינו קו אמצעי הכלול מכל ג' הקווים, עם האורות שבהם היינו האותיות ממש ולא חשבונם. אז זה ג' הקווים. כשאני סופר את מספר האותיות, זה הקווים, תלת עטוון. וטבע, אם אני סופר את כל הטבע, זה תיקון מלכות שבהוד. שמקבל את הערת ג' הקווים, הנעל מלמטה למעלה. יחד עם סמך. מה זה המלכות שבהוד? תיקון המלכות שבהוד. זה הטבע. למדנו גם שהטבע בחלק ת' על מנצח ספירות, כשעושים את הכל על זה לעתיד לבוא. פה הוא קורא לזה מלכות שבהוד. צד המלכות. זה סוג של כללים, איך ללמוד את הגימטריות, אבל הכללים האלה יש עוד מה לדבר מהם, כי במקומות אחרים מופיעים חלק מהם טיפה קצת אחרת. אבל לפחות לדעת שיש פה עניין מיוחד, שכשרוצים לעשות גימטריה, אז הגימטריה שעושים צריכה להיות מדויקת. היא לא סתם שמחברים אותיות, מחברים מספרים, מחברים... אלא כל דבר יש לו מובן. אם עושים את זה בצורה כזו או בצורה אחרת, יש לזה מובן. ואומר שהסמך, החשבון של הכל יוצא סמך, וזה סוד השם ליראיו. שכאן, בתוקף הפרצוף בשלמותו, ויראנו ליעקב שמחה, על ידי תיקון ספירת הוד, שבשמאל נשלמות כל הספירות. על ידי תיקון ספירת הוד, ראינו שהוא יסוד המתפשט מן תיקון הוד,
בסוד סוף הפסוק, ובריתו להודיעם. שברית זה מדרגת יסוד. והיסוד אמרנו מתפשט מההוד. וראנו ספירת הוד שבשמאל. כי השמאל הוא בינה גבורה והוד. וההוד הוא התחתית של קו שמאל. וממנו יוצא ההוד, היסוד. זה כתוב בבריתו לא יודע. כנ"ל, ליעקב היינו תפארת, גוף המדרגה. שמחה היינו מלכות. למה הוא קורא שמחה למלכות? שמחה זה קו שמאל של דווקא שנובעת מאברהם. בזוהר הגדול בתולדות אומר שהשמחה של הנשמה נקראת יצחק. כי כבר מתוקן הפרצוף בשלמות, הוא מפרש מטעם, כל נקודה מחוכמה אלה, מתפשטן תשעה עד מלכות. שכל הנקודות הן מתחילות מחוכמה עד מלכות. כי אחר תיקון ההוד בסוד הכתוב, סוד השם ליראיו, אז כל תשע הנקודות הבאות מקומת חוכמה העליונה מתפשטות עד מלכות. כי עד שלא נתקן ההוד, לא נתקנו כל הספירות. וטעמי, הטעמים הם מכתר עד מלכות. היינו מקומת כתר. משלימים, הוא משלים לפרש שרוק ב', היינו מלופים, או מלאפום, ואומר, ושרוק, זה צדיק יסוד על מה. אז תחליט, זה הוד או יסוד? אומר, תלוי. אם זה כנגד קובוץ, אז קובוץ זה בחינת הוד. ומלאפום, ואווה נקודה, זה נקרא יסוד. יסוד הבריתו לא הודיע. ב', בוא סוד שרוק תניאנה, שרוק השני. דיינו מלאפום. יסוד ו', וזה מ' ב'. סוד מבית מבואר ליל בנקודת צירה, שזה מבחינת שלמות הכלים. אז מה למדנו עד לפה בעניין השורוק? אז למדנו ששורוק הוא מבחינת ההוד, והוא מצביע השורוק על בחינת סמך בסוד השם ליראיו. מה הסוד הגדול? למי שיתנהג במידת היסוד של הברית יוכל לקבל את ההערה הזאת דרך הווה ונקודה בתוכה. ולכן צריך שאם תהיה בו רענו ליעקב שמחה, אז הסוד הזה ליראיו, מבחינת יעקב שהוא מבחינת יראה, יוכל להתפשט גם מבחינת הברית של היסוד. אז היום למדנו על השורוק. אז כשיש שורוק אנחנו צריכים לחשוב על בחינת הוד ויסוד, שהם בחינה תחתונה שבה אין זיווג לגמרי, אולי עד שיהיה זיווג עם הטעמים. על קמץ שהיא תנועה גדולה נברר בשיעור הבא על פי מתי ולא מתי. אבל זה נראה כבר בשיעור הבא. זה עד כאן היום. תודה רבה.